סימולטני ואני אוכל לדבר בעברית, זה יקל על זה שזה יהיה שוטף וברור. למרות התואר במשפטים, האנגלית שלי, לא אספר לכם איך עברתי את הקורסים באנגלית. בכל מקרה, התכנסנו משתי סיבות. והראשונה, זאת הזדמנות להגיד לכל מי שיושב פה, ואני מדבר גם בשם יוגב המגד, המון המון תודה על היומיים האחרונים של החריג. ביום הראשון היו 15,000 איש במערה או ביישוב היהודי, ואתמול היינו בסיכום היום עם 40,000 מבקרים במערת המכפלה, והגדוד עמד במשימה, וכל ה-40,000 שהגיעו הנה למערת המכפלה וליישוב היהודי, חכו שנייה עם זה. כל ה-40,000 שהגיעו ליישוב היהודי חזרו הביתה בשלום, וכנראה זה לא בגלל המגד או הסנגד, זה רק בזכותכם שעמדתם בצירים ובבתים ושמרתם על זה שכולם יגיעו הביתה בשלום. אז מגיע לכם המון הערכה גם בשמי וגם בשם. בצורה כזאת ובצורה מכובדת והשולחן מלא אוכל, כל מה שקורה פה זה בזכותו ובתרומתו, וזה לא טריוויאלי שיש יהודים טובים שחשוב להם להוקיר את העבודה של החיילים ולהוקיר את המשימה ולהגיד תודה. ואנחנו מאוד מאוד מעריכים למפקדים של הגדוד גם את התרומה וגם את זה שאתה נרתם לעזור לנו לעשות טוב לחיילים ולהראות להם שאנחנו מעריכים את העבודה שהם עושים ומגנים פה גם על חברון וגם על מדינת ישראל. בסופו של דבר סיימנו, ואנחנו מסיימים שבוע הבא, צריך להגיד, חודשיים של חריגים, ונכנסים לחודש שקט עד חיי שרה. בהזדמנות זאת הכנו שורה קטנה. כתבנו, כתוב על המגן. למשפחת ברוק, המון תודה על תרומתכם לקידום. לקידום רווחת הפרט של לוחמי היחידה, בהערכה רבה, יוגב יפרח, סגן אלוף, מפקד גדוד שחם, מג"ד. זה בשביל שיהיה תלוי לו בבית דגל של הגדוד עם חתימות של כל המפקדים של הגדוד. תודה רבה. באנגלית זה בסדר? בסדר גמור. I appreciate everybody thanking me. תודה רבה שהודיתם לי. But באמת, I should be thanking you. אבל אנחנו צריכים להודות לכם, אנחנו זה הם, גם אנחנו. You know, right now, you know, in America, sometimes it's pashut. We don't, think twice. We just walk around and it's easy. In America, הכל פשוט, הולכים חופשי והכל קל מאוד. But every day that the people that live in Hebron, you're out there protecting them. אבל אתם נמצאים כל יום, כל היום, בחוץ, שומרים על אנשי חברון, שומרים על מדינת ישראל.
Everyone knows by the Mara, Avram, Yitzchak, and Yaakov. That's where the Torah started from. That's where Jews started from. כאן נמצא המקור של עם ישראל, כאן התורה התחילה, אברהם, יצחק ויעקב, אבות האומה, מכאן הם התחילו. And if it wasn't for you, we could not be here today. ואם לא אתם, אנחנו לא היינו מסוגלים להיות פה היום. So I want to thank everybody here, and my bracha is that Be'ezrat Hashem, everyone comes home safely after you finish your service. And we should do this again when everybody is only doing Miluim. אתם שני פי מטר, יאללה!